מאחורי הקלמר, הפודקאסט שלכם על כל מה שבאמת חשוב בבית הספר. אני סלווה ובאולפן איתי היום... היי, אני דימה ואני מוכנה לצלול אותך לתוך אחד הנושאים הכי חמים, או אולי הכי מעצבנים, בקרב תלמידים, תלבושת אחידה. בדיוק, זה נושא שתמיד מעורר הרבה דיונים, ואני חושבת שלכל אחד יש דעה די מגובשת עליו. אז דימה, בואי נתחיל איתך. את בעד או נגד תלבושת אחידה? שאלה קשה להתחיל אותה. מצד אחד, אני מבינה את הרעיון של שוויון. אף אחד לא יכול להתפאר מותגים יקרים, או להרגיש לא בנוח בגלל מה שהוא לובש. זה יכול להוריד קצת מהלחץ החברתי. אני מסכימה איתך לגמרי בנקודה הזו. זה באמת יכול ליצור אווירה שוויונית ולמנוע תחרות מיותרת על בגדים. אבל מצד שני זה כל כך מגביל. אני מרגישה שלוקחים לנו את הזהות שלנו, את האפשרות לבטא את עצמנו דרך מה שאנחנו לובשים. נכון, אני לפעמים מרגישה כמו רובוט. כולם נראים אותו דבר, ואין שום מקום לביטוי אישי. אני אוהבת אופנה, וזה ממש מתסכל שלא יכולה להראות את הסגנון שלי בבית הספר. בדיוק, וזה פשוט לא נוח. הבגדים האלה לא תמיד מתאימים למזג האוויר או לפעילויות שונות במהלך היום. למה אני צריכה ללבוש חולצה מכופתרת ביום ספורט? זה לא הגיוני. לגמרי, וגם העניין הכלכלי לא צריך פשוט. נכון, אולי לא צריך לקנות בגדים יקרים, אבל עדיין צריך לקנות כמה סטים של תלבושת אחידה. וזה יכול להיות יקר למשפחות מרבות ילדים. זאת נקודה חשובה, חשבתי על זה גם. אולי במקום תלבושת אחידה מלאה, אפשר פשוט להגדיר כמה כללים בסיסיים, נגיד בלי גופיות או מכנסיים קצרים מדי, אבל לתת יותר חופש בבחירת הצבעים והסגנונות. אני חושבת שזה רעיון מצוין. זה עדיין ישמור על איזשהו סדר ושוויון בסיסי, אבל יאפשר לנו קצת יותר לבטא את עצמנו. אולי חולצות בצבעים שונים עם סמל בית הספר, או אפשרות לבחור בין מכנסיים וחולצות בערכים סבירים. כן, בדיוק. זה פתרון טוב שאפשר גם למנהלים לשמור על מסגרת, גם לנו, התלמידים, להרגיש יותר בנוח עם מה שאנחנו לובשים. מעניין מה המורים חושבים על זה. אולי הם בכלל בעד תלבושת אחידה, כשזה עושה להם סדר בעין. יכול להיות, אבל אני חושבת שישמעו גם את הקול שלנו. בסופו של דבר, אנחנו אלה שלובשים את הבגדים האלה כל יום. לגמרי. אולי כדאי לנו לעשות איזה סקר בין התלמידים ולראות מה רובם חושבים על זה. אפשר להציג את התוצאות להנהלה. אני בעד. זה יכול להיות פרויקט מעניין לבית הספר. טוב, נראה לי שנגמר לנו את הזמן להיום. אבל בהחלט פתחנו בו דיון חשוב. ואתם, מה אתם חושבים? אתם בעד או נגד תלבושת אחידה? שיתפו אותנו בתגובות. נכון מאוד. נשמח לשמוע את הדעות שלכם. תודה שהייתם איתנו במאחורי הקלמר. נתראה בפודקאסט הבא. אחד, شتايم لسه بتصوريش اسمع من وقفة يلا احكي اللي فات تصور له فيه ولا تطلع فيه لا لك خمرات خمرة اطلعي يا عم تاكلش أدام